למה זה לא מגניב. היא יודעת שאני מובחן, והיא עדיין כאילו יושבת עליי. היא לא כזה מפחיר. בוקר טוב. בוקר מדהים. אפשר איתך רגע? לבד? שאלה. אגרי ואתה ביחד? תשובה. כן. את הולכת לקלל אותי עכשיו? כי אם כן, כדאי לך להזדרז, למה עוד שנייה צלצול. לא. אני ממש לא הולכת לקלל אותך. אני מבינה אותך. וואלה. כן, כן, לפני כן לא הבנתי למה אתה מחזה אחריי כל כך הרבה. כאילו, אני יודעת שאני אחלה, אבל אתה השקעת מאמצים באמת אדירים בשביל שנהיה ביחד. וגם, בדרך כלל פעם אמרתי לעצמי, אין מצב שהוא יהיה עם אגרי, כאילו, אין סיכוי שהוא עושה את זה לחבר הכי טוב שלו מכיתה א'. עכשיו זה מסתדר לי. אתה היית איתי, ועכשיו אתה איתה, כי אתה מקנא באח שלי. בסדר. מה יש להתקנא בו? וואו, מלא סיבות. שהוא כל כך חכם, וטוב לב, וספורטאי על והכי חרוץ שיש, ותלמיד טוב, ואח טוב, וחבר טוב. כל מה שאתה לא. אתה רק יפה. כל השאר בך מכוער. וואו, איזה כיף לכולנו שנפטרנו ממך. וממך. מה, מה ממני?